חז"ל אומרים שסיבת חורבן בית המקדש השני זה היה שנאת חינם, מחלוקות, לשון הרע. השנאת חינם היא גרמה לחורבן בית המקדש, ואנחנו כבר 1953 שנה אחרי החורבן. עדיין לא תיקנו את אבון שנאת חינם. אחד המניות הגדולות ביותר של הגאולה זה שעדיין לא תיקנו את אבון חורבן בית המקדש, שנאת חינם. אומר רבנו בתורה רפ"ב בליקוטי מוהר"ן עצה מאוד מאוד יסודית ועמוקה איך מתקנים את השנאת חינם. הרי באמת אנחנו רואים, באמת זה קשה לתקן את הנושא הזה. זה כל כך עמוק בתוכנו, הקפדות, קנאה, כעסים וכן הלאה, וכל זה גורם להתעוררות השנאת חינם. אומר רבנו עצה נפלאה מאוד ששווה לכל נפש, וכל אחד מאיתנו יכול לקיים את העצה הזאת. אומר רבנו, להתרגל להסתכל בלימוד זכות על השני. אף אחד לא צריך לדעת מזה. כלומר, אפשר, אם רוצים אפשר לספר את זה, אבל לא חייבים. שאדם מתרגל בתוכו להסתכל על השני בעין טובה. לדוגמה, אדם, אנחנו רואים עכשיו מישהו שלא מתנהג בסדר. והוא באמת לא מתנהג בסדר. ללמד זכות זה לא להגיד שההתנהגות הלא בסדר היא בסדר. ההתנהגות הלא בסדר היא לא בסדר. אבל איך אנחנו יכולים ללמד זכות? בוא נתבונן, מי יודע איפה הבן אדם הזה גדל, איזה משפחה, איזה חברה, מה הניסיונות, מה הטבעים שיש לו בתוכו, וכי אנחנו יכולים לדון את האדם, אנחנו מכירים את הנשמה שלו, אנחנו יודעים את כל ההיסטוריה שלו, אנחנו יודעים מה עבר עליו בחיים, מי יודע איזה צער ואיזה צרות הוא עבר בחיים שלו שגרמו לו להתנהג כך. אומר רבנו, כאשר אנחנו מתרגלים להסתכל על השני בעין טובה, על ידי זה מתרבה אהבת ישראל. ואומר רבנו דבר נוסף, ועל ידי זה אנחנו יכולים להעלות את האדם באמת מכף חובה לכף זכות. פירוש הדבר שבשמיים ידון אותו לכף זכות על ידי שאנחנו מתבוננים בו בעין טובה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.